מיכאל בן לדור רביעי של בעלי מכולת חנוונים. יום אחד הוא החליט, אני לא ממשיך בתוך הריבוע של הקוטג', גבינה, ירקות. אני רוצה להיפתח לעולם, רוצה לעשות כסף. טוב, יום אחד הוא רואה מודעה בעיתון, 30 תנינים למכירה. יאללה, זה יכול להיות מציאה. מתקשר, אומרים לו, כל תנין $5,000. טוב, הוא מהר הלך, השיג מהלוואות מחברים, משפחה, הורים, חסכונות, השיג $150,000. מתקשר, אומר להם, אני רוצה לקנות. אומרים לו בשמחה, רק לאיפה להוביל לך את זה? רגע, לא חשבתי על זה. הוא חושב, מתקשר לבריכה העירונית, אומר להם, אני רוצה לזכור את הבריכה לשבוע. אמרו לו, בסדר, גם ככה זה לא העונה עכשיו, בשמחה. סגר איתו $5,000, הבריכה שלך לשבוע. טוב, אשר אליהם, אמר להם, תובילו את זה לבריכה העירונית, כתובת ככה וככה. אחרי שעתיים מגיעים משאיות, 10 משאיות, כל משאית 3 תנינים, מורידים את התנינים לתוך הבריכה. טוב, מפה לשם התחיל ישר להתקשר למפעלים בכל העולם, אמר להם, אתם רוצים תנינים מיוחדים, לייצור תיקים, לייצור נעליים, לייצור ענקים. תוך שבוע מכר את כל התנינים, כל תנין $15,000. עשה פה קופה, של $295,000. מפה לשם התחיל להתעסק בנדל"ן, להתעסק בכל מיני עסקאות, נהיה בן אדם השטר. הוא אמר, מה אני עושה עם כל העושר שלי? הלך ובנה לעצמו טירה ענקית, עם בריכות, עם מגרשים, מה שלא רוצה. יום אחד התקשר לחברת הפקת אירועים, אומר להם, אני רוצה אירוע מספר 1, עם אוכל הכי טוב, שתייה ברמה גבוהה, תזמורת וכו' וכו'. מה האירוע? אמר, אל תדאגו, זה תשאירו לי. הוא שולח הזמנות לכל החנוונים באזור שהוא גר, הורים שלו, לסבא וסבתא, כולם, כל החנוונים, כל בעלי מכולת, מגיעים להם. טוב, מזמינים, הם לא מסרבים, מגיעים כולם. התחיל האירוע, אוכלים, שותים, נהנים. באמצע האירוע, אחרי שכבר כולם כבר מבוסמים, כבר באווירה טובה, לוקח את המיקרופון מיכאל, אומר להם, חברים, אתם רואים את העיגול במרכז, זוזו הצידה, ולא גם אתה, לזוז, מאחורי הפס. לוחץ על שלט והנה נפתח הרצפה, רואים בריכת תנינים בפנים. אומרים, חברים, אני מהתנינים התחלתי, הנה התנינים האלה. אמר להם, אבל דבר אחד אני הולך להגיד לכם, מי שיקפוץ למים ויצא מהצד השני, בקשה אחת, הוא מקבל מה שהוא רוצה. בקשה אחת. מי יסכים לאבד את החיים שלו בשביל בקשה אחת, לא יהיה מי שיבקש אותה. טוב, אחרי 2 דקות פתאום שומעים טרח, מישהו קפץ, איכשהו נאבק עם התנינים, רואים כתמי דם, הנעל שלו כבר צפה, אבל הוא בכיסרית כוחותיו, עולה בצד השני. עולה, הוא לא פצוע, מביא לו מיכאל את המיקרופון, אומר לנו, אבל תגיד לי מי זה הטיפש הזה שדחף אותי למים? אמר לו, חביבי, בשמחה, יש פה מצלמות, נברר מי עשה את זה. אבל חבל, פיפסת את הבקשה שלך. זהו, ביקשת כבר. הלך. חברים, אנחנו בעזרת השם בראש השנה שנבקש מבורא עולם מתקבל. רק שלא נהיה כמו אותו אחד שבמקום לבקש דברים חשובים, שאל על שטויות, מי דחף אותו? מה להם שאני מי דחף אותך, חברים? בורא עולם יקבע כל מה שיקרה בשנה הקרובה. לפעמים אנחנו עובדים 3 שעות ביום, 4 שעות ביום, להרוויח איזה 150 שקל. עובדים קשה, בשמש. בראש השנה אתה קורא רבע שעה, 20 דקות תהילים, מתפעל לבורא עולם, אתה יכול להרוויח תקציב של אלפים במשך השנה, לא יכול להפסיד. שיהיה שנה טובה.